אחד, שלום לכולם, כאן צלם ים בשידור היומי, ה-20 בספטמבר 2008. שידור מיוחד מחוף הימייה, תחזית קצרה וקטעים נוספים מבוקר תחרות גלישת הגלים שנערכה אתמול. נכון לרגע זה גובה הגלים בין 50 ל-70 סנטימטרים והים צפוי לסגת במהלך הימים הקרובים ותחילת השבוע. הרוח צפון מערבית עד כ-12 קשרים ותנאי הגלישה סבירים. מכאן אנחנו חוזרים לבוקר תחרות הגלישה שנערכה אתמול. מפאת קוצר הזמן והמשימות הרבות בהפקתה של התחרות, לא יתאפשר לי לצלם הרבה מאוד וידאו. למרות זאת, מחכים לכם הרבה מאוד תמונות בקרוב. ללא כל ספק זו הייתה אחת התחרויות הטובות ביותר שאנחנו חווינו. תנאי הים היו נהדרים כמו שאתם רואים בבוקר, ולקראת הערב הם קצת התבלגנו, אבל בסך הכל הייתה תחרות מלהיבה ומדהימה. תודה רבה לכולם. בתקווה שפתחנו כאן מסורת חדשה ונוכל לעשות אותה גם בשנה הבאה. המשך יום טוב לכולם ושבת שלום.